היא שלום, בחילך שלווה, בארמנותי. יהי שלום, בחילך שלווה, בארמנותי. יהי שלום, בחילך שלווה, בארמנותי. יהי שלום, בחילך שלווה, בארמנותי. שלום, בחילך שלווה, בארמנותי. יהי שלום, בחילך, בארמנותי. יהי שלום, בחילך שלווה, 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 בארמנותי. שלום, חילך שלווה, בארמנותי. יהי שלום, בחילך שלווה, בארמנותי. שלום, בחילך שלווה, בארמנותי. Thank you.
בהר מנות היי יהי שלום בחילך שלווה בהר מנות היי ממש שעה טובה אחרי 49 ימים לעומר או 99 ו-40 יום לעומר, 7 שבתות תמימות. כן אמרתי, איזה צדיק אשריך, כזה אני אף על עצמי. כן, ספרתי. ובעצם מחר זה היום ה-50, היום שבו אנחנו מקבלים את התורה. אז נקדיש את הלימוד לעילוי נשמת אפרים בן שאול, נשמת מרקוס בן אלגרה, סוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, אליהו בן סוליקה, שרה בת ראיה. יפה בת לאה. חיה בת איתן, לילוי נשמת ולרפואה שלמה של רחל בת זהבה, יאיר בן מאות, רפואת הנפש. איך? אליאל ישראל בן שמואל, נטע בת ענת, דן בן עמוי היפה והרצל חי בן סעידה, ולרפואה של דבורה חיה בת איתם. רפואה, אמרתי לילוי נשמת חס ושלום לרפואה דבורה חיה בת איתם. לילוי נשמת ניסן אלתר בן פרידה. זה בעצם, יש קשר, מסתבר שיש קשר ממש ישיר בין ספירת העומר לשבועות. עד כדי כך שבעצם בתורה לא מובא תאריך לשבועות, אין לו תאריך. התאריך שלו זה היום ה-50 לספירת העומר. וה-50 ימים האלה, מובא שהם 50 שערים שנסתמו, שנסגרו וצריכים לפתוח אותם. בעצם בתוך המסע הזה של ימי ספירת העומר, זה
זה מסע באמת שאנחנו פוגשים אותו כל השנה, לא רק בימי ספירת העומר. ובימים האלה נתנו שם לכל יום, עם ספירה כזאת. ובעצם מרמזים על ימים של יציאה. כל הימים האלה נקראים יציאת מצרים. הדיבר הראשון בתורה הוא מזכיר את יציאת מצרים. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. בזוהר הוא מביא שיש קשר בלתי נפרד בין קבלת התורה לבין לצאת מארץ מצרים מבית עבדים. שלום עליכם. אני שם יוסף. מי ליטל? סליחה. אז בזוהר הוא מביא שיש קשר בלתי נפרד בין לקבל את התורה לבין לצאת מארץ מצרים מבית עבדים. הוא אומר, ארץ מצרים זה לא סתם ארץ, זה בית עבדים. פלא גדול. יש ממש בית שנקרא בית עבדים. מובא שיש שני דברים שיכולים לגרום לי להיות בביטחון. אחד זה העבדות והשני זה החירות. שני דברים לגמרי שונים. בית עבדים הוא נותן לי ביטחון. בזוהר הוא אומר, מה נתן ביטחון לחיים בארץ מצרים? אז הוא עונה על זה, העבדות היא נותנת ביטחון. פלא גדול. נותן לי את היציבות שלי, את ה... יש לי לוח זמנים קבוע. אני יודע מתי אני קם, מתי אני חוטף מכות. זה חוויה לא נעימה, אבל זה נותן ביטחון. בעצם כדי לצאת מבית עבדים זה לא פשוט בכלל. בתוך כל אחד מאיתנו קיים, בתוך הלב, איפשהו מקום שנקרא בית עבדים. והוא המקום שמשעבד אותי ונותן לי ביטחון. כדי לצאת מבית עבדים אני צריך מחדש ביטחון. בימי ספירת העומר, אחד מהתפקידים של הימים האלה זה לצאת מבית עבדים. יש 50 יום של ספירת העומר, שלום עליכם, יד ישמה. ויש 50 פעמים בתורה שמוזכרת יציאת מצרים כנגד אותם 50 יום. כי בכל אחד מהימים אני בעצם יוצא מבית עבדים אחר. כשאני מצליח לצאת מבית עבדים, אני יוצא מעבדות לחירות. אין שמחה כשמחת החירות. איזה עונג גדול זה לצאת לחירות. רב זוהר, בכוח מה יוצאים מעבדות לחירות? בכוח אשר, אנוכי, השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מי הוצאתיך מארץ מצרים? אשר, לא אשר. שלום עליכם. אלא אשר. אשר זה כוח האושר. כוח האושר יכול להוציא אותי מארץ מצרים מבית עבדים. זאת אומרת שכשאני בבית עבדים אני יש לי ביטחון, אבל אני לא מאושר. לא מאושר. ואם אני אלך עם הנקודה של להיות מאושר, זה הדבר היחיד שייתן לי את האפשרות לצאת מבית עבדים. להיות מאושר, הכוונה להיות מאושר. כשאני מחכה להרבה הרבה אישורים, אז זה כנראה אומר שאני עדיין בבית עבדים. לא מאושר. כן, זה בעצם מה שאנחנו מביאים בשם הבעל שם טוב. על הפסוק, ובאו העובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים.
באו עובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים. אז יש מציאות שבאדם הוא נידח, ויש מציאות שבאדם הוא עבוד בארץ מצרים. ובאו עובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים. אז יש עובדים בארץ אשור, בארץ האישור. זאת אומרת, אני עבוד בתוך המון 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 אישורים של המון המון אנשים. ופה מה שדווקא מוציא אותי מארץ מצרים, זה כוח האישור במובן העמוק שלו, האישור הפנימי. הוא אומר שכשבן אדם זוכה לגעת באישור הפנימי, אז הוא נוגע בעולם החירות. כשאתה נוגע בעולם החירות, אתה כבר לא עבד. זה כבר לא בטוח בשבילך להיות יותר עבד עבדים. יש שני בתים. בית עליון ובית תחתון. הבית התחתון הוא נקרא בית עבדים. הבית העליון הוא נקרא בית חכם. נשמע כמו המצאה שמציעו עכשיו עם בזק. בית חכם. כמו שכתוב בחוכמה יבנה בית. שם הלכם. בחוכמה יבנה בית. יש חוכמה מסוימת שאמורה להגיע לכל אחד מאיתנו, לכל אחת מאיתנו, והיא נחסמת כשאני בבית עבדים. ואני מאוד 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 מבקש לצאת מארץ מצרים מבית עבדים, מביטחון שהוא בעצם, שהוא לא מאשר אותי. שבעצם חלק מהביטחון הזה זה שאני לא מאושר במובן העמוק של הדבר. חלק מהיציאה שלי מארץ מצרים מבית עבדים היא יכולת לאשר גם את המקומות המורכבים שיש בתוכי, כל עוד אני לא אתן להם אישור. זאת אומרת, אני לא אומר שהם לגיטימי, אני רק נמצא איתם. לחפש את המקום האחר שנקרא אשר. אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. בעצם הנקודה של העבדות היא נקודה מאוד מאוד עמוקה. הביטוי של העבדות, עיקר העבדות, זה בעצם המפגש שיש לי ביני לבין כל מה שסביבי, אנשים, הקדוש ברוך הוא, אני עצמי. המקום של העבדות הוא מתבטא בעצם בעבד ומעביד. המעביד הוא אומר לי מה לעשות, ואני בעצם מאוד מאוד רוצה לעשות את מה שהמעביד רוצה שאני אעשה, עד כדי כך שאני מוצא את עצמי מאבד את נקודת החירות שנקראת אנוכי. נקודת החירות הזאת, שלום עליכם, נקודת החירות הזאת היא יקרה מאוד מאוד מאוד, בגלל שכשאני במקום של חירות, אז אני כבר לא עבד. כשאני לא מחובר לנקודה הזאת שנקראת אנוכי, אז כמו שאשתי אמרה לי בשם המשורר עליו השלום, מר אריאל, דיבור שהוא אומר, יש לו שיר שהוא אומר, את נראית או משהו כזה, כמו החיקוי של החיקוי שלך. זה אחד מהיציאות הנפלאות. כן, לפעמים אנחנו יכולים להיות כמו חיקוי. לפעמים זה חיקוי של עצמנו. לפעמים זה חיקוי של מישהו אחר. ובעצם העבדות היא נוגעת בנקודת החיקוי. לא מלכם, אשריך. העבדות היא נוגעת בנקודת החיקוי, הפך המקוריות. הנקודה המקורית היא הנקודה מקור, בשפה העברית מקור זה רחם. רחם, מקום רחמי.
ההפך מהמקום המקורי, הרחמי, מקום שבעצם נולד מבפנים, חוצה של הרחם. זה המקום שהוא, שאני מוצא את עצמי מחכה. מחכה את. מחכה את המעביד שלי. מחכה את הרצון שלו. את מה שאני חושב שזה הרצון שלו. זה בית עבדים. זה נותן לי בעצם מקום של ביטחון לנוח בחיים שהם לא שלי. כי בעצם אנחנו כבני אדם, יש לנו את הקריאה העמוקה הזאת שקוראת לנו להיות מחוברים למקור. אין בן אדם שאין לו את הלגיטימציה להיות מחובר למקור. כשאני עבד, אז אני ממילא לא מחובר למקור, אני מחובר לתדר אחר לגמרי. אני מחבר את ה... כמו שיש לרופאים את המכשיר הזה שמחובר לאוזניים, איך זה נקרא? זה שם... סטטוסקופ, כן. סטטוסקופ שלנו יכול להיות להתחבר לכל מיני מקומות מאוד מאוד משונים. הוא יכול להתחבר ללב של עצמי, יכול להתחבר ללב של מישהו אחר, יכול להתחבר לאין סוף, יכול להתחבר לסופיות כואבת. כשאני לא מצליח להתחבר לנקודת מקור, מקור מבחוץ או מקור מבפנים, אז אני מתחיל להתחבר לכל מיני מקומות אחרים שהם מפירים לי את אותה נקודה, ואני מוצא עצמי לא נאמן למקור. אני נאמן לחיקוי. יש נאמן למקור ויש העתק. וזה גם דבר שהוא לגיטימי בזמנו בשיעור אחר, אבל דווקא עכשיו אני מתעסק בקיצוניות של הדבר הזה. כשאני נמצא בתוך המקום הזה שהוא לא חי את, אלא הוא חי את משהו אחר, אז הבית שלי משתנה. הוא הופך להיות בית עבדים. זה לא משנה מי אני גר ומי אני חי. זו שאלה איך אני גר ואיך אני חי. כדי להצליח לצאת מעבדות לחירות, אז אני צריך המון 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 ביטחון, שגם אם אני אתחבר לתוך הנקודה הפנימית שמחיה אותי, אני אוכל להמשיך לתפקד, אני אוכל להמשיך להחזיק מערכות יחסים, אני אוכל להמשיך להיות שם. זה פלא גדול. יש בזה הרבה הרבה הרגל והרבה צורך במקום הזה שאני מוצא את עצמי חי תודעה של רגשות אחרות. זה יכול להתבטא בצורה של דיבור, בצורה של מילים. זה יכול להתבטא בצורה של חיים פשוט שהם לא מתאימים לי. הם פשוט חיקוי של מין פנטזיה שהדבקתי על איך החיים צריכים להיות. וכך אני נכנס לאט לאט וחזק יותר ויותר לבית העבדים. כדי לצאת מבית העבדים אני זקוק להמון המון חירות מחשבתית שמאפשרת לי לשאול, להטיל סימני שאלה על איך צריך לחיות, איך צריך להתנהג. בקבלת התורה, כשמשה רבנו היה בהר סיני, כתוב שמשה ידבר והאלוהים יעננו בקול. הוא ישמע שני דיבורים, כל דיבור הוא בעצם יתחלק לשניים. משה מדבר ואלוהים מדבר. יש שאלה מי דיבר קודם, האם משה מדבר קודם או הקדוש ברוך הוא מדבר קודם.
משם לומדים משהו מאוד מאוד חזק, שבקריאה, פעם היו ככה קוראים בתורה, בן אדם היה קורא בתורה, ובן אדם לידו היה מתרגם את זה, מתרגם את זה מעברית לשפת התרגום. שפת התרגום היא מאוד מאוד יקרה. מהשילוח הוא מביא שדווקא בקבלת התורה, משה רבנו היה מקריא את התורה, ואלוהים היה מתרגם אותה. כוח התרגום הוא כל כך עמוק, שלום עליכם, כוח התרגום הוא כל כך עמוק, בגלל שכוח התרגום זה אומר שהקדוש ברוך הוא אמר, וואלה, בן אדם הזה הוא משהו אחר, הוא צריך להעביר לו את הדיבור הזה בצורה שהיא מותאמת לאופי שלו, זה נקרא תרגום. כשאני קורא תורה אז אני קורא אותה, משאיר אותה בגובה שלה, ברוחק שלה, בטוף שלה, אחרי זה אני קורא אותה שוב פעם מתוך מקום של תרגום, מה זה אומר לי. אני מבין שזה, מה שזה אומר לי, זה לא אומר שזה כל התורה, ממש לא. אבל אני מבין שאני גם לא יכול, אם לא יהיה לי את הפן הזה שאומר מה זה אומר לי. זה נקרא כוח התרגום. מהשילוח מביא משהו חזק, אומר, היחיד שיודע לתרגם לכל אחד ואחד זה אלוהים. אפילו משה רבנו לא יכול לעשות את העבודה הזאת של תרגום לכל אחד ואחד מאיתנו. כי התרגום הזה הוא מאוד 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 אישי, זה הנקודה האישית ביותר שיש בתוכי, בתוכך, בתוכך, זה מקום מאוד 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 אישי. כשאני מכיר מישהו אז אני יכול לתרגם את הדיבור שאני חוויתי למקום אחד, למקום אחר. כשאני שומע דיבור אז אני יודע לראות, לקרוא אותו ואחרי זה לתרגם אותו. אנחנו עוברים בתוך החיים עבודה של קריאה ותרגום. זה כשאני מחובר למקום שלי, למקור, אז אני יכול לעשות עבודה של קריאה ותרגום. כשאני בבית עבדים, אין אצלי קריאה ותרגום. אני שומע את הבקשה מהאחר, ומיד אני עושה אותה. והנה, הלכתי לאיבוד. הבקשה מהאחר היא בעצם לא אמורה, התפקיד שלה זה לא אמור לאבד אותי, אלא זה אמור לקרוא לי, ואחרי זה לעורר אותי מהמקום שלי. הקריאה הזאת היא בעצם, לכן זה נקרא, החלק הזה בתורה הוא נקרא מקרא. מקרא זה בעצם מה שקורה לך. יש לי קריאה למקום מסוים, זה מדהים, אבל אני לא הולך לאיבוד עם המקרא הזה. כי אם אני הולך לאיבוד שם, אז אני מוצא את עצמי עדיין פועל בנקודת העבד, בית עבדים. שלום עליכם. אני עדיין פועל מתוך מקום שנקרא בית עבדים. שלום עליכם, זה צדיקים. אני שומע את הקריאה ואני לא מיד רץ, אלא אני נותן לה מקום שהוא יגיע למקום של עיכול. המקום של העיכול הזה נקרא תרגום. אני עובר עם הקריאה הזאת עם מסע, קריאה ותרגום, פלא גדול. הקריאה היא בעצם האור שיורד מלמעלה למטה שקורא לי, התרגום זה האור שעולה מלמטה למעלה שאני קורא לו בחזרה. זה נקרא שיחה, או בלשון הלעז זה נקרא דיאלוג. פלא גדול, שרים מי שזוכה ליצור שיחה בעולם הזה. כשאני לא יודע ליצור שיחה אז אני עדיין בבית עבדים. זה לא משנה אם אני האדון או העבד, זה בכלל לא משנה. בבית עבדים גם יש שם אדונים. אני יכול לצוות את הבן אדם של עדי ולצפות לגמרי, לצפות שיעשה מה שאמרתי לו. למה? כי קראתי לו. אבל עוד לא אמרתי את סוד התרגום. סוד התרגום הוא בעצם מגלה לי שיחה. הקדוש ברוך הוא ומשה מלמדים אותנו איך לשוחח. מקרא ותרגום. כשאני מתרגל בעצם לקיים קריאות ישר, אני בחוויה מרוקנת. אני עונה לטלפון, שלום, כן, מה נשמע? בסדר. אתה רוצה שאני אעשה ככה וככה וככה? בטח, אני אעשה את זה. יופי, להתראות. מה עשיתי? הענייה המיידית לקריאה, בלי מחשבה, היא מחזירה אותי לבית עבדים.
למקום שהוא לא יודע לשמוע גם את נקודת התרגום. במקום של התרגום הוא מגלה לי בעצם את יכולת השמיעה שנקראת קריאה, נקראת אור שהוא יורד ונקראת אור ישר, ומעורז אותי לתרגום, שזה נקרא אור שמגיע מלמטה למעלה, אור חוזר, אור עולה, וזה נקרא שיחה. הקריאה הזאת יכולה לבוא בידי אדם, ואדם קורא לי, אני שומע את הקריאה שלו, אני מכבד אותה, אני מאוד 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 רוצה לענות בחיוב לקריאה הזאת, אבל מתוך נקודה שהיא המקום שלי. אנחנו, התנועה הזאת שנקראת קריאה ותרגום היא תנועה לא מדויקת. קשה מאוד מאוד לדייק בה, ומנחתחילה אולי לא כדאי להיכנס לעניין של לדייק בה. לפעמים אני קצת נוטה לכיוון הקריאה, לפעמים אני יותר מדי בכיוון התרגום. אבל בסופו של דבר אני רוצה לבנות שם מבנה אמיתי שהוא משוחח, לומד לשוחח נכון עם המציאות. זאת אומרת שהמציאות כשמשוחחת איתי היא לא מוחקת אותי לגמרי, מצד שני כשאני משוחח עם המציאות אז אני לא מוחק אותה לחלוטין. אחרי הרבה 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 שנים של שמיעת קריאות בלי יכולת לתרגם, אני יכול למצוא את עצמי פתאום נכנס רק לתרגום. זאת אומרת, לא שומע את הקריאה בכלל, רק מנסה לראות איפה זה נוגע בי, ואז גם אני יוצר את השיחה הזאת. אבל יש תקופות שאנחנו צריכים להיות שמה, ויש תקופות שאנחנו צריכים להיות שמה. כשאני יוצא מבית עבדים אני כבר לא רוצה שאנשים יעשו בדיוק את מה שאני קורא. אני רוצה שאנשים יקראו את מה שאני, את הקריאה, וילמדו לתרגם אותה. גם הקדוש ברוך הוא כשהוא קורא לכל אחד ואחת מאיתנו, מבקש שנשמע את הקריאה ולמד לעבוד איתה נכון. פלא גדול. מעשה על רבי זושה, מעשה נפלא שאשתי סיפרה לי. רבי זושה הוא היה אחד מהאנשים המקוריים שמופיעים בספרי החסידות. יש עליו סיפור ידוע שלפני שהוא נפטר, ראו אותו בוכה. אמרו לו, למה אתה בוכה? אמר, אם ישאלו אותי למה לא הייתי משה רבנו, אני אדע מה לענות. לא נולדתי להורים האלה והאלה, ככה וככה. אם ישאלו אותי למה לא היית זושה, הסתתמו טענותיי. מזה אני מפחד. זה היה ככה לפני שהוא נפטר. היה קורא לעצמו בגוף שלישי כל הזמן, זושה רעב, זושה צמא. סיפור נפלא שאשתי סיפרה לי, של רבי מרדכי בובר, עליו השלום, מה שנקרא בלשון הלעז. קיצור, המעשה זה שרבי זושה פעם קיבל איזה קריאה משמיים, ובקריאה הזאת אמרו לו שיש איזה איש שיש לו בית מרזח, ובעל הבית מרזח הזה הוא עושה דברים לא טובים, ורבי זושה צריך לעורר אותו, לחזור לראות אנשים, להיות שם, להיות ביישוב הדת. טוב, רבי זושה לקח על עצמו את הקריאה הזאת, הוא ראה את זה ברוח קודשו, הלך ועשה נסיעה רצינית מאוד לכיוון הבית מרזח הזה, והוא מגיע לבעל הבית מרזח, מה שנקרא פאב דאז, והוא מוכר משקאות ויין שרף וכל מיני דברים כאלה. וטוב, רבי זושה אומר לו, תקשיב, זושה בא לדבר איתך על העניין הזה שאתה פועל לא לעניין. טוב, הוא לא מקבל ממנו, אבל תקשיב, איך הצורה שאתה מדבר לאנשים, זו שרצה להגיד לך שזה לא נעים. לא נעים ככה לדבר לאנשים. אבל הוא לא מקבל מרבי זושה.
בקיצור, ככה רבי זושה ישב עליו איזה כמה שעות, הראו לאט לאט כבר מלהיות בעל בית מרזח, התחיל כבר בלי כל כך הרבה סבלנות, התחיל להתעצבן. בסוף רבי זושה תפס לו את היד, אז הוא תפס לו את היד בחזרה, עכשיו כנראה שהוא יותר חזק ממנו, מרבי זושה, והוא זרק אותו לתוך איזה חצר, והוא נעל אותו בתוך החצר, אמר, זהו, יהיה לי עכשיו שקט מהבן אדם הזה, הוא כבר חפר לי בראש 10 שעות, אני לא מסוגל יותר. זרק אותו לחצר, רבי זושה בחצר, והיה קר, קור כזה של אירופה כזה, מהכפור הזה, ואין לו במה להתכסות. רבי זושה הסתכל, אמר, זושה בכלל לא מדבר ככה עם אנשים, פשוט הוא רצה לעשות מה שאמרו לו משמיים. אז רבי זושה, הוא ראה איזה גלגל של הרכבה, של סוסים. לקח את הגלגל הזה, גלגל גדול של הרכבה, והיה לו קר, אז הוא התכסה עם הגלגל הזה. עכשיו, גלגל זה לא דבר כל כך מחמם, אבל הוא התכסה עם הגלגל הזה. בשמיים ראו את רבי זושה, ככה מובא בסיפור, והוא עורר באישיות המדהימה שלו את הגלגל של המרכבה העליונה. ומיד הגלגל התמלא בחום מאוד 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 גדול, שרק לרבי זושה היה כזה חום. אחרי שרבי זושה ישן בחום ובנעימים כמה שעות עם הגלגל הזה, הגיע בעל הבית ברזח ופתח את הדלת של החצר, ושם רואה את רבי זושה ישן עם גלגל חם שוכב עליו, ואז נפתח לו הלב. פלא גדול. כששמעתי את הסיפור הזה מאשתי, אז אמרתי לה, מה העניין? אבל יש פה עניין מופלא, שהקריאה הזאת שאנחנו שומעים, אפילו כשהיא מגיעה משמיים, היא צריכה תרגום. אפילו רבי זושה, שכשהוא ניסה לא להיות רבי זושה ולהיות מקרב, או להיות בן אדם שהוא לא, זה לא הצליח לו. רק כשהוא חזר להיות רבי זושה, אז פעל מה שהוא פעל. כל דבר שאני רוצה לעשות בחיים, החל מלהיות לא משנה מה, וקלה בלהיות לא משנה מה, והבאתי את הדוגמות הכי קיצוניות שיכולות להיות. בכל אחד מהמקרים האלה תמיד אני צריך לראות, כי בסופו של דבר אם אני אצליח להביא את עצמי מהמקום הזה, אז אני אוכל לעשות את זה נכון, וכל עוד אני לא מביא את עצמי מהמקום הזה, אני עדיין עושה את זה לא נכון. אני עדיין עושה את זה בבחינת חיקוי. אפילו אם אני לא מחכה מישהו שאני מכיר, או איזו צורה שאני מכיר, אבל אני עדיין, כל עוד אני לא מביא את עצמי שם, אז אני כנראה מחכה עם קוף, ועדיין מחכה עם כף. ממתין. ממתין שיוולד בעצם הדבר הפנימי הזה, שנקרא אנוכי. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. פלא גדול. כשאנוכי פה למטה מחובר לאנוכי פה למעלה, זה מאוד לא אנוכי, זה נשמע אנוכי קצת. כשאני שומע את הקריאה העמוקה הזאת שמגיעה, בין אם זה קריאה שמגיעה מחבר, בין אם זה קריאה שמגיעה מבן אדם שלידי, בין אם זה קריאה שמגיעה מלמעלה משמיים, אני מבין שיש לי שם מסע אמיתי לעבור עם הקריאה הזאת תרגום. משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. אני מחכה, שמעתי את משה רבנו אומר לי את הדיבור, ועכשיו אני מדבר, מחכה שאלוהים יענה לו. פלא גדול. נקודה הפנימית הזאת שנקראת התרגום, נקראת גם כן אלוהים, מקום האלוקי שבתוכי. יש לנו תפילה גדולה לגעת במקום הזה שנקרא אנוכי, תוך נקודה נכונה,
הגענו במקום הזה שנקרא אשר, להצליח לאשר גם את המקומות שנקראים בית עבדים, לא להיבהל מהם, כמו שבדקנו אותם 49 ימים, בשביל לבחון אותם ולהיות שם איתם. ואנחנו יודעים שעולם החירות שנקרא אושר, הוא אשר מסייע ליציאה הזאת ממצרים, מבית עבדים, מקום שהתרגלתי להיות בו עבד או אדון, זה לא משנה, מצווה או מצווה. יש לנו את התפילה לקבל את התורה באמת, ואין ברירה בעצם, כנראה שכדי לקבל את התורה אני גם צריך לקבל את עצמי. זה כנראה שני דברים שקשורים אחד מתוך השני. יש לנו את התפילה לצאת מבית של עבדות לבית של חירות, להחליף ביטחון בביטחון. ביטחון שהיה לי בעצם על מקום של הקביעות שיש בכל מיני שטנצים של חיים שראיתי שיש, לביטחון שמגיע מתוך נקודת האושר העמוקה שיש בעולם. יש לנו את התפילה לגעת בכלי המדהים של רבי זושה, שנותן לי את הלגיטימציה להיות מחובר למקור שלי, כל אחד ואחת מאיתנו. יש לנו תפילה לשמוע את התורה, לקבל אותה בשתי ידיים פתוחות, להכניס אותה לעומק הלב, ואחרי זה להעלות אותה בחזרה. ומה שאנחנו מעלים בחזרה זה נקרא כוח התרגום. להגיד התורה היא ניתנה אחת לכולנו, אבל כל אחד ואחת מאיתנו שונים בשוני גדול. המתנה הגדולה הזאת היא בעצם להיות כל אחד ואחד מאיתנו שונים בשוני גדול. זה אחד מהמתנות הגדולות שאלוהים רואה את המתנה הזאת. יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחש בה, פן יכחשו בך, דרוש אותה, דרוש בן אדם, רצו מיד. בת אדם, עלי למעלה עלי, עלי למעלה עלי, בת אדם, עלי למעלה עלי. בת אדם, עלי למעלה עלי, עלי למעלה עלי, בת אדם, עלי למעלה עלי. כוח אסלה, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחשי בה, פן יכחשו בה, דרשי אותם, דרשי בת אדם, וימצאו מיד. בן אדם, עלה למעלה עלה,
למעלה ל... יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי אל תכחש פעם, אין יקח חשוב בך, דוש אותם ראש בן אדם ועם הצומיה בתת אדם עלי למעלה לי עלי למעלה לי בת אדם עלי למעלה לי בת אדם עלי למעלה לי עלי למעלה לי בת אדם עלי למעלה לי כוח אז לך יש לך כנפי רוח יש לך כנפי רוח כנפי אל תכחשי בם תן יקח חשוב בם דרשי אותם דרשי בת אדם וימצו מיד תכחשי בם וניקח חשוב בם דרשי אותם דרשי בת אדם ועם הצומיה יש לך כנפי רוח יש לך כנפי רוח כנפי אל תכחשי בם וניקח חשוב בם דרשי אותם דרשי בת אדם ואימא סומיה. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה נשאלה. עברו 49 יום. תעברו. מי שעוקב אחרי רב יעקב בוואטסאפ, היום זה עלה בדיוק המלכות של המלכות, ואני באמת רוצה להודות לך על 49 יום של דברים מופלאים כשאתה מגלה לי. והתהליכים שאנחנו, וואו, כאילו, עמוקים, בוא נגיד ככה שאני קורא איזה טיפה שנייה לפני כולם, ואני כזה, אני מראה לאתר, נוי מעלה לוואטסאפ, יאללה. צדיק אתה. אני רואה מה זה עושה, כאילו, לי, בטח אנשים אחרים, אני יכול להגיד לך בשמי, ואני מאמין בשם כולם. תודה רבה רבה על הפתיחה העצומה הזאת. ואני מאמין שנעמה רוצה להוציא סריפון כזה, אז תדע, כאילו, זה ממש נגע. ונגיד לכולם, שלום, אהלן יוסף,
אומרים, עובד עכשיו הקערה, השיעור העלות שלו 20 שקלים, מי שרוצה לשים יותר מה יותר טוב. מחר שבועות, קבלת תורה, והרב יעקב מארח בחוות הנמורה. אחד מהרגעים היפים, תאמת, שלחתי הודעה לתמר, לא יודעת אם יש לה עדיין מקום, אני לא יודע, אם זה אפשרי בכלל, היא לא נתה לי. רק שידעו שיש דבר כזה. צדיק. לא, אבל זה ממש מחר. שבועות זה חד, כאילו, הרב יעקב בדרך כלל עושה מלא מלא אירועים, בדרך כלל זה בירושלים הבית שלו, הפעם זה לא. הפעם זה יהיה בחוות הנמורה בצפון, היפה והנעים. העלות היא 220 שקלים הייתה, לא יודע מה עכשיו בכל שהיא מוציא יותר, אני לא מכיר את הסיפור. אני חייב שיהיה מקום, אני לא יודע גם. יש אירועים, לא קורא זה, יש אירועים פשוט ממש ממש גדולים של אירוח, והפעם בשבועות עושה גם לימוד, אני חושב. עכשיו, מי שיודע או לא יודע את הספר שלו, שפרשת השבוע. עכשיו, במקרה זה נגמר, אבל אני יודע שהוא כותב. אני יודע ש... אז מי שרוצה לשלוח לו הודעות, תמשיך לכתוב עוד על סוף הפרשה, כי אני מחכה לזה כבר. ורגע, ועוד יש שכחתי. שבוע הבא, יש שבוע רגיל, יש לימודים.